כן, נתנו לנו משולש, משולש שווה שוקיים, בעצם צלע AB שווה לצלע AC. כמו כן נתנו לנו ש-DE, DE שווה ל-DC. צריך להוכיח ש-AB שווה מקביל ל-DE. אז בואו נראה ככה איך אני עושה את זה, בצורה מאוד פשוטה. יש לי פה את המשולש הזה, EDC, שהוא בעצם משולש שווה שוקיים. אז אני אסמן משולש שווה שוקיים, זוויות הבסיס שוות, אני אסמן את הזוויות הבסיס שלו, אלפא ואלפא. אני יודע גם ש-ABC זה משולש שווה שוקיים, אז גם במשולש ABC זוויות הבסיס שוות. ולכן זווית C שווה ל-B, וגם B תהיה אלפא. ועכשיו מה שיש לנו להסתכל זה כאילו להפוך ולראות את שני הקווים האלה עם הזוויות שלהם. הנה הפכתי את זה פה ובואו נראה. אנחנו רואים שזווית B וזווית E שוות. כמו כן אלה זוויות מתאימות. נקראות זוויות מתאימות. אז אם זוויות מתאימות בין שני ישרים שוות ביניהן, הישרים מקבילים. אוקיי, אז פשוט דרך הזוויות האלה, זוויות בסיס של משולש ושוקיים שוות גם פה וגם פה, גם זה משולש ושוקיים, לכן זו שווה לזו, ואחר כך להסתכל מהכיוון הזה ולראות שבעצם יש פה שתי זוויות מתאימות והן שוות, לכן הישרים מקבילים. זה הכל, להתראות וכל טוב.